בוקר טוב לכולם, פרשת כי תישא, להצלחת כל עם ישראל, לשמירה על חיילינו, להשבת החטופים, לרפואת כל הפצועים, פרשת כי תישא, ואת שבתותיי תשמורו. פרשה הזאת מקבלים את השבת, את הברית בינינו לבין הקדוש ברוך הוא, לשמור את השבת, וגם את עשרת הדיברות. בוקר טוב לכולם, כל מי שמצטרף, תשתפו חברים, נגדיל תורה ונאדיר, נשתף כמה שיותר לכבוד התורה. עוד הפעם? ברוך אדוני אברך לעולם ועד. ברוך אדוני לנו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. ברוך אדוני נותן אף. אמן. וידבר אדוני אל משה לאמור כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם זה ייתנו כל העובר על הפקודים מחצית השקל בשקל הקודש 20 גרה שקל מחצית השקל תרומה לאדוני ברוך אתה אדוני לעולם אשר נתן לנו תורתו תורת אמת וחיי העולם נתן בתוכנו ברוך אתה אדוני ברוך הוא ברוך שמו אמן אמן. חזק וברוך. לילה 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 ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. כל העובר
שנה ומעלה ייתן תרומת אדוני העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט ממחצית השקל ממחצית השקל לתת את תרומת אדוני לכפר על נפשותיכם ולקחת את כסף הכיפורים מאת בני ישראל ונתת אותו על עבודתו אל מועד והיה לבני ישראל לזיכרון לפני אדוני לכפר על נפשותיכם ברוך הוא ברוך שמו, אמן. שם אדוני ברוך אדוני מי שבאחר אותנו, אבא מצווה קובר את השם הטוב, אליהו אמר בן מרים, ואת אשתו, בניו, בנותיו, נכדיו, נכדותיו, כל אשפטו, חתניו, קלותיו, כל השם. היה רב, כל הקהילה. אבות שלנו כבר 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 אמן. אמן. והצלחה לכל יהודי פנמה. כל היהודים. אמן. כן יהי רצון ונאמר אמן. אמן. חזק וברוך. נאי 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 חזק וברוך. נאי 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 ברוך אדוני מבורך לעולם ועד ברוך אדוני מבורך לעמד וחזר אדוני למלך העולם אשר מכבד את כל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אדוני נותן התורה אמן וידבר אדוני אל משה לאמור ועשית כיור נחושת וחנו נחושת לרוחצה ונתת אותו בין אוהל מועד ובין המזבח ונתת שם מים ורחצו אהרון ובנה ממנו את ידיהם ואת רגליהם בבואם אל אוהל מועד ירחצו מים ולא ימותו ובגשתם אל המזבח לשרת להקטיר אישה אדוני ורחצו ידיהם ורגליהם ולא ימותו והייתה להם חוק עולם לא ולזרעו לדורותם אמן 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 אמן, יש מר הבא מבורך לעולם ועול מעלמיה. אמן. אמן. אילו נשמה לאיש. גם נפש. אה? פסח בן ציוויה. רוח שמעון בן סמינה. עזרא בן עליזה. גם טוביה רומנו בן פלורה. רוח השם תנחם בגן עדן וחום נעשה לשוכבים עמם. בכלל אנחנו רוצים לכן יעצום אלו מערם. יהודה בן שמחה. יהודה שמה לאישה גם. שלמה בן רוזה. רות. שמעון בן סעדה. תושבים גם לאישה. גם דוד בן מטילדה. סיפור רבת מננה. מה היה מור? רוח השם תניחנה בגן עדן הן וכל מלכי זה לשוחרות אימא וזה מלכות רני עצום אמן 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 אמן
אמן, נשמת חנה בת שושנה, ויעל בת חנה, ומזל בת רחל, ואילנה ואהובה בנות שמחה, גם רפאל רומנו בן פלורה, וגם מרגלית בת רחל, גם שמחה בת מרים. שמחה בסביך בנות גורג'יה. כל פצועי צה"ל. יש לך להם רפואה שלמה בעזרת השם. אין הרפן עליהם, אין הרפן עליהם, אין הרפן עליהם, זו עבודת המשמע, זו עבודת המשלום. כן יהיה רצון מנומר. אמן. רבותינו, אברהם יצא ויעקב ואל וישבו ויצור את כל הקהל הקדוש. אמן. כל המשתתפים בשידור והמשתפים. הם, נשיהם, ילדיהם וכל אשר להם. את כל נציגי הקהל שנבחרו לרשויות המקומיות. שידאגו בכל מקום מקום לחזק את היהדות ולרומם את קרנה של דרך ישראל סבא מסורת ישראל בכל עיר ועיר ובעיקר בעירנו הגדולה והמעתירה בעיר תל אביב. אמן. נציגים שנבחרו. אמן. אם זה משס ומגב וכל המפלגות שדואגות להרים את קרן ישראל, הקרוב ייתן להם כוחות, יחזקם ברוחם וגופם ויצליחו בעזרת השם להגדיל תורה ולהדירה, לזכות את כל תושבי תל אביב שיהיו מחוברים למסורת ישראל. אמן. אם זה בבתי ספר ובכל התוכניות של העירייה בעזרת השם, שיהיו סביב חגי ומועדי ישראל היהודיים בלבד, בעזרת השם. יתחילו באגף החינוך, החליפו שם את כל הצוות. כן, בעזרת השם, יעשו הרבה שינויים לטובה בחמש שנים הקרובות. אמן, בעזרת השם. להצלחת עם ישראל, להצלחת החיילים ולאחדות עם ישראל ולגאולה השלמה בעזרת השם. טוב, נדבר עוד הלכה בהלכות ברכות. דיברנו אתמול, אמנם זה לא היה בשידור, אבל דיברנו לגבי הפסק ושינוי מקום בדין של נמלח. מה ההגדרה של נמלח? ברגע שאדם בעצם סיים את הסעודה ונמלח מלאכול עוד והביאו לו אוכל שהוא לא היה בדעתו, שצריך לחזור ולברך עליו. אז יש עוד דין, מה נקרא הפסק בסעודה. יש בזה כמה וכמה דעות, לא ניכנס לכל הדעות, אנחנו נגיד הלכה למעשה. אדם שאוכל דברים שברכתם האחרונה היא בורא נפשות, כגון מסר, דגים, ביצים, גבינות, או שאתה משקים וכדומה, ממתקים, כל מיני דברים שהברכה שלהם האחרונה היא ברכת בורא נפשות. אז כיוון שזה ארוחה, זה נקרא ארוחה קלה, זה לא נקרא ארוחה שקובעת מקום לברכה האחרונה. לכן, אם הוא יצא מהבית, אפילו חדשה, לדוגמה, היום זה פחות מצוי, אבל פעם היה כזה דבר שקוראים לך לדואר, יש לך דואר שצריך לצאת לאסוף דואר מלמטה, או משלוח, גם יכול לקרות היום. יש משלוח שלא מגיע עד אליך לבית, הוא חכה מחוץ לבניין. אתה צריך ללכת להביא אותו. באוטו. או באוטו, כן. אז ברגע שיצאת מהבית החוצה, כבר נקרא שהסחת דעת מהאוכל שאתה אוכל, וכשאתה חוזר אתה צריך לחזור ולברך. זה בדברים שהם ברכתם האחרונה היא בורא נפשות. מה הדין אם אדם יצא לחדר המדרגות? אפילו ללוות מישהו. חדר המדרגות, למעליות, וחוזר חזרה, כיוון שהחדר המדרגות זה לא רשות שלך, זה רשות ציבורית, גם בזה צריך לחזור ולברך. אבל, אם אדם יצא למרפסת שלו, אז פה אפילו אם המרפסת לא מקורה, זה עדיין נקרא רשות שלך. למה? כי המרפסת למה היא שייכת? היא מרפסת של הדירה, לא שייכת לרשות אחרת, היא רשותך. לכן אדם שיש לו חצר, דירה עם גינה, חצר גדולה, אפילו שזה ממש מחוץ לבית, אם החצר הזאת מגודרת, זאת אומרת היא סגורה, בדרך כלל חצר של אדם היא סגורה, וגם קורה הרבה שיוצאים לאכול שם, בקיץ, זה דבר שקורה שיוצאים לאכול שם עם הילדים, או סתם יוצאים לשבת בחצר הזאת ולאכול משהו, כיוון שזה רשות שלך, וגם אדם עשוי לצאת אליה ולהיכנס,
גם זה נקרא שהוא לא שינה את הרשות ולא חוזר ומברך. יצאת לגינה שלך וחזרת עם הגינה מגודרת, לא חוזר ומברך. אם אבל זה לא מגודר, אז זה נקרא יציאה, או יצאת שוב לחצר הציבורית של כל הבניין. אז זה ודאי שזה נקרא יציאה מרשות לרשות, שצריך לחזור ולברך ברכה ראשונה. כל זה בדברים שברכתם בורא נפשות. אבל אם זה ברכה על המחיה, או ודאי וודאי ברכת המזון, אז כמובן שלכתחילה לא לצאת, אבל אם אדם קרא ויצא, לא יחזור ויברך, כיוון שאלה דברים שקובעים מקום לסעודתם. אז גם אם יצאת לשעה קלה וחזרת, ספק ברכות להקל, לא יחזור ויברך, אבל שוב, לכתחילה לא עושים את זה. לכתחילה, אתה התחלת סעודה, גם של המוציא וגם של מזונות, לא לצאת מחוץ לתחום הסעודה. אתה רוצה לצאת, תסיים, תברך ברכה אחרונה, ותצא. אבל לא להיכנס למצב הזה של הספק. ברוך אדוני לעולם. חזק וברוך, הכי חשוב זה לברך, כמובן, לברך על הסעודה, ולא לאכול כמו חיות, ולא לברך. צריך להגיד תודה לבורא עולם על כל דבר ודבר, כמובן על האוכל שאנחנו אוכלים, ולא לאכול ולסבוע ולא לברך, זה מעשה גס ביותר. מלכות כל ממשלתך וכל דור ודור סומך אדוני לכל נופלים ודוקם לכל תוקפים ולכל רעי סברו. כתוב בפרשה של השבוע, ואומר השם אל משה לאמור, ואתה תדבר בני ישראל לאמור, אך את שבתותיי תשמורו, כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם, לדעת כי אני השם מקדשכם, ושמרתם את השבת, כי קודש הוא לכם, מחללי עמות יומת, כי כל העושה במלאכה ונחרטה הנפש ההיא מקרב במאה. ששת ימים יעשה מלאכה, וביום השביעי שבת שבתון, קודש להשם. כל העושה מלאכה ביום השבת מות יומת, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל עוד היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. אז בעזרת השם שנזכה לשמור את השבת כהלכתה. ויש כאלה ששואלים, מה זה מות יומת? מה, אף אחד לא מת? מה, מי שלא שומר שבת, מה, אז הוא מת? לא, לא מת. אבל דעו לכם שגם אדם חי שהולך ונושם, יכול להיחשב כמת. כי אם אין לו תורה ואין לו דרך ארץ ישראל, אז מה שווים החיים האלה? חיש גס ונעופה, 80 שנה בגבורות. אחרי זה מה נשאר לאדם, עם כל חוץ מהמצוות וכל המעשים הטובים שהוא עושה בעולם הזה? אז ודאי וודאי שמי שלא שומר את השבת נחשב כמת, ולא נשאר לו שום דבר לעולם האמת. בעזרת השם שנזכה כולנו לחזור בתשובה, להתחזק גם בשמירת השבת. אומרים שמי שלא לומד הלכות שבת, אין ספק שהוא מחלל את השבת. אז חשוב מאוד ללמוד את הלכות השבת, להתחזק בזה, להבין, ללמוד ולקיים את מה ש... את אות הברית בינינו לבין בורא עולם. בעזרת השם שכל עם ישראל יזכה לעשות תשובה שלמה, להתחזק, ונזכה לראות פני משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן, כן יהי רצון. עדי כהן, ברכה והצלחה. אלקה תביב, ברכה והצלחה. רפואה שלמה למרים, חנום, רפואה בעיניים. כל המייחלים לאדוני אירינה רגב, ברכה והצלחה. יהודית כהן, ברכה והצלחה. רותי פלח, השם ישמור אותך. אריאלה כחלון, ברכה והצלחה. יוני אגם, ברכה והצלחה. אמן. אמן. יש ברבה, מברך לעולם ועולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויפר וחוצה וריחו. אמן. רווח והצלה. אמן. אמן. יאללה שמונה כי נשגב שמו לבדו, עודו על ארץ ושמיים בערב קרן לעמות, יאללה בוא חסדה בלבי ישר לנקובו, הללויה. שעת רצון חברים, הספר חוזר להיכל, תבקשו בקשות, שכל משאלות לבכם יתגשמו לטובה בעזרת השם. כל החברות והחברים, שרה ברגה, ברכה והצלחה לשילת בת אליזה.
וגם לסימה צופר שבילי ומסי כהן, רפואה שלמה לשי בן תמר. וגם לשיראל טייב אורת ושי וליאל בנות שיראל וסגול הגנח לרבי מימון, ברכה והצלחה לרבי מימון. אדם השם ישמור אותך, השם ישמור אותך, השם ישמריך, יברך אותנו, רבי מימון היקר, השם ישמור אותו. ברכה והצלחה לכל עם ישראל, חברים, חברות, לכו שבת, לשמוע את קריאת התורה, פרשת כי תישא, פרשה, כמובן כל הפרשות מיוחדות, אבל הפרשה הזאת מיוחדת במיוחד, כי יש בה את, גם את שמור, לשמור את השבת, וגם את לוחות הברית, וגם את גם את החטא, חטא העגל, ואז הקדוש ברוך הוא מוחל לעם ישראל, ומשה מבקש, אל ערך אפיים רב חסד ואמת, 13 מידות, רחמים, אשר בעזרת השם רחמים לכל, על כל עם ישראל, ושנזכה לראות פני משיח צדקנו כבר במהרה בימינו, די אבאלה, אנחנו מחכים כבר, רוצים כבר גאולה שלמה, שנשמע רק בשורות טובות, אוהב אתכם חברים, שיהיה לכולם סוף שבוע נעים, והיום בערב לא לשכוח, כן? שיעורו של הגאון, מורנו הגדול, הרב זמיר כהן שליטה, כוח הנתינה, היום הנושא הוא כוח הנתינה, אז כל מי שרוצה לתת ולא לקבל, אלא רק להיות מהנותנים, יצטרף אלינו היום בערב לשיעור עם מורנו הגאון, הרב זמיר כהן שליטה, שידור חי פה בדף שלי, מרקו דרי, השם יברך אותך, ברכה והצלחה בכל מעשה ידיך, שנשמע רק בשורות טובות, ברכה והצלחה לכל עם ישראל.